אני מציע לוותר על הרעיון של מדינה יהודית ומדינה ציונית, מכיוון שמדינה יהודית ומדינה ציונית גרמה לנזק ליהודים ולפלסטינאים. נזק שנמשך למעלה מ-100 שנה, הוא רעיון לא הגיוני. הציונות זאת אידיאולוגיה שבנויה על פחד, שהביאה ליהודים עצמם אסונות, אלפי הרוגים, מדינת ישראל כמדינה יהודית, בלי סוף מלחמות, בלי סוף הרוגים ופצועים ונזק, בלי ביטחון ובלי שלום ליהודים. אני מציע לוותר על הרעיון של מדינה יהודית ומדינה ציונית, ולפתוח דף חדש, וזה לעשות שלום במדינה דמוקרטית משותפת לישראלים ולפלסטינאים ביחד, שהיא תעשה שלום, שוויון וצדק על בסיס דמוקרטי, ולמעשה השלום זה הדרך היחידה לחלץ גם את הישראלים וגם את הפלסטינאים מהבור הזה שמדינת ישראל וממשלת חמאס והממשלות הפלסטיניות בכלל אותם הכניסו את היהודים ואת הפלסטינאים. הדרך הישרה והאמיתית לצאת מהבור הזה זה לעשות מדינה משותפת, לא לתת שום עליונות לפי דת או לאום על בסיס שוויוני ודמוקרטי. תודה.